פאטמה חטיב, שלום לך. שלום, שלום. אמו של אדל, שגופתו נמצאה לפני ימים אחדים, מה אתם יודעים על האירוע הזה? זה אירוע עצוב מאוד. זה משהו שלא ציפיתי בחיים שלי, שאני אראה בילדים שלי, באחד מהילדים, ובילד היחיד שלי. אבל אין לי מה לעשות. אין לי מה לעשות, חוץ מלהגיד שכל אחד ידאג לילדים שלו, ויתפל בהם, וילמד אותם איך להתנהג, איך לאהוב, איך לתת חום לאנשים, לא להרוג אותם. פאטמה, אנחנו יודעים שהבן שלך בעצם קיבל איזשהו טלפון, ומאז נעלמו עקבותיו, ואחר כך אמרתם שהוא נרצח על שטויות. יש לכם מושג מה הייתה הסיבה לרצח הנורא הזה? כן, אנחנו יודעים בדיוק מה הייתה הסיבה, כי לפני 6 חודשים אותו הבחורים שהרגו אותו, הם רבו, היה איזה טקל קטן כזה, שמישהו אחד הסתכל על השני, את יודעת, גיל התבגרות וילדים, ילדים, בן שלי ילד. והם רבו על זה, ונתנו לו מכות. ואני חשבתי שאני מתנהגת טוב, שאני מביאה אותם ומשלימה ביניהם, והכל טוב ויפה. לא חשבתי שאחרי 6 חודשים הם מתכננים להרוג אותו בצורה אחרת. לא חשבתי על זה. את עשית ביניהם סולחה בעצם? מפגש ביניהם? כן, אני עשיתי סולחה ביניהם. כן. וחשבת שהכל כבר נגמר ונשכח ואפשר להתקדם הלאה? כן, חשבתי ככה. למה? חשבתי, אם אני לא אעשה את זה, אולי יראו אותו באיזה מקום, ויריבו עוד פעם, ועוד פעם, ובסוף יהרגו אותו. אבל את האמת, שחבל שעשיתי את זה. הייתי צריכה לפנות למשטרה, הייתי צריכה לעשות הרבה דברים שלא עשיתי. את מאמינה שאם היית הולכת בזמן למשטרה, הרצח הזה היה נמנע פאטמה של בנך? לא, לא היה נמנע. אבל יכול להיות שהיה משתנה משהו. תגידי, אנחנו מנסים... את יודעת מה הם אמרו לו שהתקשרו אליו? כן. את יודעת מה הם אמרו? מה הם אמרו לו? אמרו, אם אתה גבר, אתה בא לבד. הוא ירד מהבית, אנחנו לא ידענו, הוא ירד עם החבר שלו, אמר לו, אתה מחכה לי פה, אני הולך לראות מישהו. לא אמר לו שאנשים מחכים לי, רוצים לרצוח אותי. לא אמר את זה. אמר, תחכה, אני בא, 10 דקות אני חוזר אליך. לא חשב, מסכן, לא חשב. אז אתם יודעים גם, אז אתם 4 אנשים, כן. וכולם יותר מהגיל שלו, 24, 25. אז אתם גם בושה, יודעים בעצם, אתם יודעים בעצם גם מי אחראי לרצח הזה. אנחנו לא רק יודעים, היה מצלמות בקרוב למקום, וראינו את האנשים. שהמשטרה פתחה את המצלמות, אנחנו ראינו את האנשים. אותו אנשים, לא חשבתי לרגע שהם הרגו אותו. שהם מתקשרים אליו להגיד לו, בוא, אנחנו רוצים לדבר איתך. הוא הלך בלי כלום, בידיים ריקות, מרוב שהוא ילד טוב, ומרוב שהוא לא גדל על אלימות, הוא לא חשב לרגע שהם מתכננים להרוג אותו. הוא הלך עם ידיים ריקות. פאטמה, זה נראה בלי סכין, כמו שהם הכינו. כאילו נאבדה השליטה בתוך החברה הערבית, גם אצלכם בשפרעם, ביישוב, רצח נוסף בתוך מספר חודשים. הרצח הבא הוא ממש מעבר לפינה? זאת התחושה? כן, תשמעי, אני לא יודעת. זה קשה מאוד. ואני חושבת שזה סוף העולם בשבילי. ממש סוף העולם. את לא יודעת מה זה להרוג ילד בן 17, ולקבור אותו גם, וגם לקבור אותו, הם קברו אותו. אם המשטרה לא לקחה אותם, ועלתה מי האנשים שהרגו אותו, אנחנו לא מצאנו את עדל. עדל היה מתחת לאדמה. לא הייתי יכולה לדעת חודשים איפה הבן שלי. הייתי מחפשת כמו משוגעת, אני וכל החברים וכל המשפחה. אבל עצוב, עצוב מאוד. סיכום מזעזע. עצוב מאוד שיש אנשים חולים כאלה.
זה סיפור מזעזע, פאטמה. אני מנסה עוד פעם לחדד את מה שאת אמרת לנו, כי זה מטלטל. את אומרת, הכל החל על איזושהי מריבה, על חילופי מבטים לפני כך וכך חודשים, וזה מה שבסופו של דבר הוביל, זה כל הסיפור. בדיוק ככה. ואני ידעתי בזה, והבן שלי נכנס לבית חולים, וכאילו, היה, רבו, אבל שילמנו ועשינו סולחה, כי אנחנו לא גדלנו על אלימות, ואני לא מוכנה שהילדים יהיו ככה. והוא בן טוב, הוא ילד טוב, כל החברים שלו, כל שפרעם בכתה, כל שפרעם וכל העולם בכה עליו. למה שתירגו אותו בצורה כזאת? למה? למה? מי הם שיחליטו שהיום הזה סוף החיים שלו? למה? למה אני צריכה לסבול כל החיים שלי? למה? אבל אני חושבת שגם הממשלה הזאת וכל המקומות הממשלתיים הם גם אשמים בזה, כי הם נותנים לזה שיהיה. אנשים חולים נפש, אנשים שיש להם נטייה להרוג, שהם מסובכים בסמים או ב... הם לא צריכים להיות, להסתובב בכל מקום. סליחה, הם לא צריכים להסתובב. פאטמה. אני חושבת שאנשים שהרגו הבן שלי הם חולים נפש, וזהו. פאטמה, תודה רבה שדיברת איתנו, משתתפים כמובן בצערך, בצער המשפחה, זה סיפור מזעזע. תודה רבה שדיברת. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה.